שרבנו מתחיל את התורה ואומר על התכלית, על התכלית, על התפקיד, על העבודה שלנו בעולם הזה. ורבנו אומר את זה בלשון הזאת, כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. ומי שזוכה להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמו, זוכה לכבוד אלוקים. וכשהוא זוכה לכבוד אלוקים, אין בני אדם חוקרים על כבודו. לא מבזים אותו. אלא כי עליו נאמר כבוד אלוקים מסתר דבר, ואסור לחקור על הכבוד הזה. הכוונה שמי שזוכה לכבוד אלוקים, אז לא שואלים למה הוא זוכה לכבוד, אבל אם הוא זוכה לכבוד מלכים, שזה כבוד של העולם הזה, אז תמיד יחלקו עליו, תמיד יבזו אותו, ישאלו למה הוא זכה לכבוד הזה. אבל מי שזכה לכבוד אלוקים, לא שואלים אותו, לא שואלים עליו שום שאלה. אז זה התחלת התורה, זה מה שאנחנו גם קצת עברנו. אנחנו נחזור קצת על הדברים, כי זה, יש פה, נמצאים פה, מסתתרים פה דברים עמוקים. דבר ראשון, רבנו אומר, מה התפקיד של האדם בעולם הזה? צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. והשאלה היא, איך אנחנו מרבים בכבוד המקום? מה זה נקרא? להרבות בכבוד הקדוש ברוך הוא. באיזה צורה, באיזה אופן, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמנו? הלכה למעשה. אנחנו רוצים לדעת, הלכה למעשה, איך עושים את הדבר הזה? איך פועלים? איך מקיימים את התכלית? אז אם אנחנו רוצים להרבות בכבוד המקום, אנחנו צריכים לשאול את השאלה, מה רצונו? מה רצונו של הקדוש ברוך הוא? ברגע שנדע מה רצון השם ונקיים את רצון השם, אז על ידי זה אנחנו מקיימים בפועל, הלכה למעשה, מה שרבנו אומר, להרבות בכבוד המקום. השאלה הגדולה היא, מה רצון השם? ואיך אנחנו יכולים לדעת מה רצון השם? למעשה, זה הזכות שזכינו. עכשיו אנחנו אחרי חג שבועות, שזה חג מתן תורה, אז זה הזכות שזכינו, שבשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, על ידי התורה והחכמים והצדיקים שמסבירים לנו ומפרשים לנו את התורה, אנחנו יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. היכולת של האדם בעולם הזה לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה, זה לא סברה. זה לא שאנחנו יכולים להיות חכמים, ובן אדם חכם יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אי אפשר. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא כל כך גדול מאיתנו, כל כך אין סוף מאיתנו, אנחנו לא יכולים לדעת מה הוא רוצה. רק על ידי זה, בזכות זה שנתן לנו את התורה, והתורה והצדיקים שמפרשים לנו את התורה, אז אנחנו יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. ובאמת, בלי התורה, אז אנחנו יכולים לדמיין ולחשוב הרבה הרבה דברים, אבל זה לא רצון השם. כי רק התורה מגלה לנו מה רצון השם. לפני בערך קצת יותר מ-800 שנה, היה איזה בדואי אחד שהלך למדבר, ויש אומרים שהוא גם לקח שם איזה כדור או איזה פטריה הוא לקח, ואחרי זה, אחרי כמה שבועות הוא חזר מהמדבר, אותו בדואי, ואמר לחברים שלו, אני עכשיו יודע, אני אגיד לכם כבר מה הקדוש ברוך הוא רוצה. ומכאן צמחה דת הישמעאלים. כל ישמעאל, הכל האסלאם, זה השורש שלו. של איזה אחד שאומרים שהוא בדור הזה כנראה היה מאושפז בברמנלה, אותו בן אדם, אם היה פה הוא גר באזור הזה. ובפרט שהוא גם לקח איזה משהו יחד איתו, כדי לעלות לעולמות עוד יותר גבוהים, חזר עם דמיונות, ועכשיו הוא בא ואומר לעולם, היום יש בערך מיליארד מוסלמים שמאמינים למה שהוא אומר. זה מוחמד. אז זה דמיונות, זה הכל דמיונות. איך אנחנו יכולים לדעת באמת מה הקדוש ברוך הוא רוצה? זה מה שאנחנו אומרים בבוקר, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ועל ידי שהוא נתן לנו את התורה, אנחנו יודעים מה הוא באמת רוצה. כי האדם לא יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אז התורה מגלה לנו, התורה והצדיקים, שמפרשים לנו את התורה, הם מגלים לנו את רצונותיו של הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת, זה לא שעכשיו מישהו מאיתנו יכול לחשוב מעצמו. מישהו מאיתנו יכול לחשוב מעצמו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו לא יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. רק התורה מגלה לנו את זה. וכדי להבין את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו נחלק את זה לשלושה רובדים. חיצוני, פנימי ופנימי די פנימי. יותר פנימי מהפנימי. ובשלושת הרובדים האלה,
התורה והצדיקים מגלים לנו את רצונותיו של הקדוש ברוך הוא.